מתבוננת בפרצוף מוכה, במבט מורעב, בשיער, סומר בעורף. תקשיב חבוב, אנחנו נעשה הכל ולא ניתן לך ליפול. אני אגרום לכם לסבול! כי זה עכשיו אמיתי, זמן אמת, אז תתעשת וצא לשם כמו גדול, זה לא זמן טוב לכתוב שירים! סיפור קצר! תקשיב, כשאחד יושב לבד בחדר המתנה פסיכולוג, אתה מכיר את זה בטח כבר. הוא מעלה איתו נשים ישן, 30 שנה אחורה. וואו, יש רדיו ברמקולים, אחי. אחד יושב לבד בחדר המתנה לפסיכולוג, הוא מעלה איתו נשים ישן, 30 שנה אחורה. כשהוא מגיע לפתמה שזו שאז הייתה חמה, הוורדרדות הזו גורמת לו לראות. כל כך הרבה זמן לא בכיתי, והרבה זמן לא רציתי לנגן, למתום אישה, להרגיש את הרוח באצבע מכוסה ברוק. אני חוזר להיות תינוק! זה עכשיו אמיתי, זה זמן אמת, אז תתעשת. תאכל יפה ובלי לירוק, זה לא זמן טוב לכתוב שירים. כשטיפות חלב נופלות מהירח על המדרכה, ודינוק צוחק ואישה בוכה, לשבץ מבוכה, חומות של עצב או שמחה עומדות בינינו. והעיניים היוקדות של כל מיני חור שראה, ואני עבדתי שם, אני מכיר, זה באמת קרה. אז העיניים היוקדות של כל מיני חור שראה, עושות לכאורה בגב, וקוץ בלב, וקוץ הנשימה, אז אני צועק על הסדרה, וכולכם עונים לי בשירה. זה עכשיו אמיתי, זה זמן אמת. אז תתעשת כאילו, כלום עוד לא קרה, אבל אני יש לי שתי ידיים, כמו ספינות מסע תרופות. יש לי אמא מאוהבת, ויש לי רצון גדול לבכות, יש מחול קטן ויש מחול גדול, ואם אני ארקוד איתם אני יכול לאכול את השמיים. ויש לי אהבה גדולה שעוד לא מכירה אותי, ויש מועה שמספרת שהכל באשמתי, ויש גברים וילדות יפות, ויש את הסדרה, ויש מי שאומר לי להתנהג כאילו כלום עוד לא קרה, זה לא זמן טוב לכתוב שירים.